מה קורה, אבירון? בסדר, מה איתך? הכל טוב, קיבלת תוכנית טלוויזיה, סחטן, אבאלה. אתה יודע מה החלום שלי אבל? נו. לעשות איתך תוכנית טלוויזיה. לא, זה בלתי אפשרי. למה? זה יהיה תוכנית הכי שערורייתית מספיק אחד, זה מספיק. אני אתן לי עוד לשחק עוד קצת, ואחרי זה נראה. אתה יודע? אבירון יש רק אחד. אני יודע שאתה חבר טוב שלי. את האמת, איך זה להיות חבר שלי, יאללה? וואלה, איזה שאלות מטומטמות. אבל תענה לי. שאלות כאלה מטומטמות. לא, ברצינות, יאללה. אני אגיד לך את האמת, לא חשבתי על שאלה, זה השאלה הכי קשה שאלו אותי בחיים. ורד, לך תכיני את האוכל. אייל. ורד, אנחנו רעבים. משהו פה ורד או טלי? טלי מכינה לי אוכל נהדר. אבל שמעתי שאת הבשלנית של התוכנית. של התוכנית, כן. חכה לסיום התוכנית. אבל אני רעב עכשיו, מה, איך אני אענה על שאלה כזאת? תגיד לי עכשיו ברצינות, יאללה. איך זה לשחק במכבי תל אביב? תגיד, אייל, זה עוזר לך בחיים שאתה אומר שאתה חבר של אלון? אחרי ש... כל אחד שאני אומר שאני חבר של אלון, ישר המניות שלי יורדות באיזה 50%. אין בעיה. אתה רוצה נתחיל לחלך עליך? לא, כולם אומרים לי איזה